שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. שלום לכולם. פרשת השבוע, פרשת ואת חנן. הפרשה הזאת נמצאת בספר דברים בפרק דלת. בבקשה תסתכלו למקום הזה. ספר דברים בפרק דלת. אנחנו נתחיל בפסוק הראשון. כתוב כאן, ואתה. זאת אומרת עכשיו. ולפי חז"ל, כל פעם שהמילה ואתה מופיעה, אנחנו מדברים על משהו דחוף. אנחנו יודעים. בספר שלנו, ספר דברים, משה רבנו, שהוא בשנה הסופית שלו, ויש עניין דחוף. מה העניין דחוף? ללמד את העם. ועכשיו אנחנו מדברים על דור חדש. למדנו שהדור הרע שיצא ממצרים בגלל חוסר אמונה שהם מתו במדבר. ועכשיו יש לנו דור חדש, אלה שנולדו במדבר. ומה העניין של מדבר? לסמוך על השם. לכן אך ורק הדור הזה יש להם את האמונה כדי להיכנס לארץ הקודש. ואנחנו למדנו ולמדנו שיש עקרון בכך. מהי הכוונה שלי? בדיוק כמו רק העם שהייתה לו אמונה אפשר להיכנס לארץ ישראל. גם כן רק הנשים עם אמונה במשיח צדקנו אפשר להיכנס למלכות השם. זאת היא הכוונה של דבר השם. תסתכלו עכשיו לפסוק הראשון שוב. כתוב, ואתה ישראל שמע אל החוקים ואל המשפטים אשר אנוכי מלמד אתכם לעשות. שאלה הראשונה, מי מדבר? כמובן משה רבנו. וכאן אנחנו לומדים שמשה רבנו, שהוא קיבל תפקיד לא רק כדי להיות מושל, זאת אומרת מנהיג של העם, כדי להגיד כן מה לעשות ולא מה לא לעשות, אבל גם דברים רוחניים, משמע מצוות השם. פה כתוב חוקים ומשפטים, אבל בפסוק הבא, פסוק ב', אין ספק שאנחנו מדברים על מצוות השם. ומה כתוב בסוף המשפט הראשון שלנו? כתוב המילה לעשות. לכן לא מספיק רק כדי לדעת מה השם ציווה אותנו לעשות. משה רבנו, שהוא לא מלמד כדי רק לתת מידע בלבד, יש אנשים שהם רוצים לדעת, זה לא מספיק. לדעת עם הכוונה, עם הרצון, כדי לקיים. פה כתוב לעשות. רק אלה עם הרצון לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא, רק אלה מתאימים להיות עם אלוהים. תסתכלו עכשיו לחצי השני של פסוק הראשון. כתוב, למען תחיו ובאתם וירשתם את הארץ אשר השם אלוהי אבותיכם נותן לכם. ועכשיו לומדים שני דברים. כתוב למען. זאת אומרת, פה אנחנו לומדים את הסיבה שהשם אמר לעשות את המשפטים וגם החוקים הללו. קשור לחיים. אבל אנחנו לא מדברים על חיים לנצח. אבל איך לחיות בעולם הזה כדי שיהיו לנו חיים מבורכים. זאת הכוונה. וצריך להבין משהו.
מישהו שהוא יצא ממצרים, מדוע? בגלל קיום מצוות? לא. זאת אומרת, מישהו נגאל לא על ידי קיום מצוות, אבל על ידי אמונה בדמו של השה. זה ברור לגמרי. גם אנחנו יודעים, עם ישראל קיבל את תורת משה במדבר. לא כדי לתת להם את הזכות לצאת ממצרים, אבל הם קיבלו את זה אחרי שהם יצאו. אבל הנה פרט מאוד מאוד חשוב. גם התורה שעם ישראל קיבל במדבר, זה לא בשביל המדבר. זאת אומרת, התורה וכולם מסכימים בזה. התורה לא נכנסה לפועל לתוקף עד עם ישראל נכנס לארץ ישראל. לכן כתוב שם, אתם צריכים ללמוד את התורה כדי לרשת. מדוע? כדי שיש לכם את המטרה, הרצון, הכוונה, לקיים את התורה בארץ הקודש. רק בארץ הקודש התורה נכנסה בתוקף. בואו נתקדם לפסוק הבא, פסוק ב', כתוב. ולא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תקראו ממנו. זאת אומרת, מכך אנחנו לומדים, תורת משה מושלמת. אסור להוסיף, וגם כן כמובן, אסור לקחת. אבל יש אלה שטוענים, לפעמים יש מצווה. ופולוני, הוא קורא את המצווה הזאת, והוא לא מבין בדיוק מהי הכוונה ואיך לקיים את המצוות, או המצווה הזאת. זה נכון. אבל צריך להבין משהו. קודם כל, המפרש הכי טוב של כל פסוק בכתבי הקודש. מהו המפרש הכי טוב? עוד מקומות בכתבי הקודש. זאת אומרת, אני קורא כאן ואני לא מבין. יכול להיות, התשובה והמידע שאני צריך כדי להבין את זה, זה כתוב לפני, או לפעמים כתוב בהמשך. אבל כל דבר שאני צריך לדעת כלפי דבר השם, זה כתוב בדבר השם בכתבי הקודש. אבל יש עוד עזרה. רוח הקודש. מישהו שיש לו אמונה במשיח צדקנו, יש תוצאה מכך. מהי התוצאה? מתנה. מישהו עם אמונה במשיח צדקנו, שהוא יקבל את רוח הקודש בתוכו. מאוד חשוב. וכתוב בכמה מקומות, אחד מהם בספר בשם יוחנן, מרב יוחנן. ורוח הקודש הוא המורה שלנו. וכתוב באופן מפורש שהוא ידריך אותנו לכל אמת וכל משפט צדק. לכן על ידי רוח הקודש אפשר לשרת ולקיים את המצוות לפי הרצון שהקדוש ברוך הוא, לפי האמת. ויש גם עוד דבר שאפשר ללמוד מפסוק שלנו, פסוק ב', כתוב כאן בחצי השני, לשמור את מצוות השם אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם. תסתכלו בבקשה למילה ראשונה במשפט האחרון כאן, לשמור. ולשמור לפי הפרשנים, לשמור זה כדי לדעת יש חשיבות למשהו. זאת אומרת, אם אני אומר יש ערך גדול לדבר הזה, אני אשמור את זה. מישהו שחושב, לא, זה חוסר ערך, לא שווה כלום. אני לא שם לב, איפה זה? לא יודע, וגם לא אכפת לי איפה זה. אבל אם יש משהו עם ערך גבוה, אני רוצה את זה, אני אשמור את זה. זה עניין. לכן מישהו שיש לו את ההבנה שתורת משה יש חשיבות גדולה, הוא
ישמר את זה כמו שצריך. זה בדיוק העניין פה. לכן כתוב כאן, לשמור את מצוות השם אלוהיכם, אשר אנוכי, זאת אומרת משה רבנו, מצווה אתכם. פסוק ג' כתוב כאן, עניכם הראות את אשר עשה השם בבעל פאור, כי כל איש אשר הלך אחרי בעל פאור, השמידו השם אלוהיך מקרבכם. ועכשיו מה שאנחנו לומדים, בספר הקודם, ספר במדבר, בפרק כ"ה, לומדים על פרשת בעל פאור. ואפשר להגיד רק כמה מילים כדי להבין בעל פאור. מקום שומה, עבודת זרה. עבודה זרה, מה היא התוצאה מכך? מוות. כמו שכתוב כאן, שהשם שהוא השמיד את אלה שעסקו בעבודה זרה. אבל אלה שהולכים לפי תורת משה, מתחת לסמכות של רוח הקודש, עם ההדרכה שלו, כדי להגיע לאמת, אלה יש להם חיים. כמו שכתוב בחצי השני בפסוק הראשון. לכן יש רק שתי אפשרויות. ללכת באופן נאמן לדבר השם, או עבודה זרה. אין משהו באמצע. הנה הבעיה, יש הרבה אנשים, אני חושב רוב העם שלנו, רוב הגויים שלנו, שהם חושבים, אני מאמין בהשם שיש אלוהים, ואני לא רוצה להיכנס לעבודה זרה, אבל גם אני לא רוצה לקבל את הסמכות של תורת משה. אני דתי, אבל בסוג של דתי לייט, זאת אומרת באופן קל. אין דבר כזה. כמו שכתוב כאן, אסור להוסיף, אסור לקחת. חייב להיות בדיוק כמו שהשם אמר. מישהו שבעצם פונה לצד אחר, מה קורה? הוא נכנס לעבודה זרה, ובסופו של דבר, השם שהוא יעניש אותו, והוא ישמיד אותו בגלל עבודה זרה. אין משהו באמצע. תסתכלו עכשיו לפסוק ד', כתוב כאן, ואתם הדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. ומה שהפסוק רוצה ללמד אותנו, מאוד חשוב, מישהו שרוצה לדבוק בהשם, יש לו מה? חיים. לכן הוא רוצה להגיד, הדרך היחידה כדי למצוא את חיים אמיתיים, זאת אומרת חיים מבורכים בעולם הזה, זה רק אלה שמה? יש להם את הרצון לדבוק בהשם, לעקוב אחריו, לסיים, לציית לכל דבר שהשם אומר לנו לעשות. הם החיים האמיתיים. תסתכלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק ה'. כתוב כאן, ראה למדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני השם אלוהי. ודבר ראשון שאני רוצה להגיד על המשפט הזה, משה רבנו הוא רוצה להגיד משהו. כל מה שהוא מלמד לעם ישראל, זה לא ממנו, זאת אומרת, כל המצוות הן לא נבואות ממחשבות שלו, אבל כל דברים הללו הם נובעים ממי? מהקדוש ברוך הוא. משה רבנו גם כן מתחת לסמכות של הקדוש ברוך הוא. הוא רק קיבל מהקדוש ברוך הוא כדי ללמד את העם. דבר שני, הוא אומר לעשות. יש דגש פה, מצווה לא רק כדי לדעת, אבל לעשות, או יותר טוב להגיד, לקיים את המצווה. לכן פסוק ה' כתוב, ראה למדתי אתכם חוקים ומשפטים כאשר ציווני השם אלוהי, לעשות כן בקרב הארץ אשר אתם באים שמה
לרשתה. ושוב, יש דגש על עובדה, המצוות הללו לא בשביל המדבר, אבל בשביל חיים אמיתיים בארץ הקודש. לכן, אותו דבר. אני רוצה להגיד לכם, ואנחנו נראה את זה יותר טוב בפסוק הבא, למה כתוב משהו על העמים. אבל שוב ושוב אנחנו צריכים לדעת משהו. אלה שהיו בעבדות במצרים, הם היו העברים. אבל אלה שיצאו ממצרים, כתוב בני ישראל, אבל יש עוד מושג, עדת ישראל. למה דווקא עדת ישראל? כמו שאנחנו למדנו, להעיד. להעיד למי? לעמים. למה זה חשוב? תסתכלו עכשיו לפסוק הבא, פסוק ו'. כתוב כאן, ושמרתם ועשיתם. כמו שאנחנו למדנו, לשמור, אני מבין, יש חשיבות לדבר הזה, לכן אם כן, אני אעשה את זה. לכן כתוב כאן, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. ותשימו לב, רואים חוכמה ובינה. מה שאנחנו לומדים מפסוק ו', מישהו שמקיים מצווה, הוא יעשה את זה לא רק לפני עם ישראל, לא רק לפני הקדוש ברוך הוא, אבל גם, והנה הדגש כאן, גם לפני העמים. והעמים שהם יראו על ידי קיום מצווה, היהודי שהוא מקבל חוכמה וגם בינה. שני דברים טובים בשביל חיים מבורכים בעולם הזה. לכן אם יש יהודי על ידי המצוות שהוא מבורך, גם כן הגוי, שהוא יראה את זה והוא גם ירצה את זה, זה מצוין. למה? שוב ושוב, עם ישראל אור לגויים, כדי להביא את הגויים מתחת לסמכות של השם. עם מה? עם תורת משה. למה אני אומר את זה? קודם כל, אנחנו צריכים להבין משהו מחז"ל. חז"ל אמרו במלכות השם לגבי אורח חיים, לא יהיה הבדל בין גוי ליהודי. למה? כולם צריכים לשמור את התורה, גוי ויהודי. איפה? בעולם הבא. אבל בעולם הזה, רוב הרבנים שמלמדים, לא. תורת משה, אך ורק בשביל עם ישראל, ושבע מצוות נוח בשביל הגויים. זה לא נכון. קודם כל, שבע מצוות נוח, זה משהו מבשר ודם, ממחשבות של בן אדם. יש רמזים לכך, אבל לא מספיק. מה שאנחנו לומדים כאן, התפקיד של עם ישראל, להתנהג בעולם הזה, להעיד כלפי המצוות, כדי שכל העמים שהם ידעו, על ידי קיום מצווה, יש חוכמה ובינה. לא רק בשביל יהודי, אבל בשביל כל הגויים גם כן. בדיוק כמו שאנחנו למדנו במצרים. לשמור פסח, זה המצווה הזאת, אנחנו יודעים. השם נתן את זה לעם ישראל. אבל גם היו גויים שהם על ידי כל הניסים והמכות שהשם עשה במצרים, היו המון גויים. אני לא מקבל את הפירוש רק שלושת אלפים, יותר מזה, ערב רב ממש. שהם ראו את האמת שיש רק אלוהים אחד, בגלל זה גם כן הם שמרו את הפסח. והם יצאו ממצרים וחלק מעם אלוהים. ועכשיו בעולם הזה אותו דבר. התפקיד של מישהו עם אמונה בהשם, לחיות, להתנהג לפי דבר השם, כדי להעיד לעמים מה היא האמת ואיך לחיות, איך להתנהג בעולם הזה. לכן כתוב פה בפסוק ו', ושמרתם ועשיתם
כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעון את כל חוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. לכן, באופן פרש אפשר להבין את זה. בואו נחזור לחצי השני של פסוק ו', אחרי שהם הגויים, לפי מה שכתוב שם, העמים, הם ידעו, יש חוכמה וגם עם נבון, מהו עם ישראל. לכן כתוב כאן שהגוי שהוא יגיד באופן מפורש, עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. מי הגוי הגדול הזה? עם ישראל. וצריך להבין משהו. כל פעם שיש רמז לעם ישראל, כגוי, אנחנו חייבים לחשוב על ברית אברהם אבינו. מדוע? בגלל השם אמר לאברהם שהעם שיבוא ממנו יהיה גוי גדול. לכן מאוד מאוד משמעותי שאנחנו קוראים פה בפסוק ו', הגוי שהוא אומר העם חכם ונבון הגוי הגדול, אנחנו חייבים לחשוב על ברית אברהם אבינו. וברית אברהם אבינו, אנחנו יודעים מה הבסיס? אמונה. מדוע? כתוב שאברהם האמין בהשם. לכן ברית אברהם אבינו שהיא נכנסה בתוקף, מדוע? בגלל אמונה, לא בגלל קיום מצוות, אבל בגלל אמונה. לכן פה אנחנו לומדים בלי שום ספק שגוי לא יהודי, כאשר שהוא רואה את האמונה והנאמנות של יהודי והעובדה שעל ידי קיום מצווה יש מה? חוכמה ובינה. המטרה שהקדוש ברוך הוא, גם הגוי הזה שהוא ירצה גם כן לקבל חוכמה ובינה, והוא יבקש מיהודי כדי ללמוד את התורה. זאת בדיוק הכוונה של הפסוק הזה. בוא נתקדם לפסוק הבא, פסוק ז'. כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו, כהשם אלוהינו בכל קראנו אליו. ועכשיו, עוד פעם, הגוי שהוא מדבר, והוא אומר, רגע, אני מבין ואני רואה בפועל בעולם הזה, שהעם הזה, עם ישראל, מאוד קרוב להשם. אבל בעצם כתוב בצורה שונה לגמרי. זה לא כעם ישראל קרוב להשם, אבל כתוב אלוהים קרובים לעם הזה. זאת אומרת, הגוי שהוא ילמד, בגלל יהודי שהוא מקיים מצווה, העובדה הזאת, התוצאה מכך שהשם, שהוא יהיה קרוב לגוי, ליהודי הזה. והגוי שהוא רואה את זה, הוא רוצה אותו דבר. זה בעצם מה כוונתו של השם כדי להיות עד נאמן, לחיות בעולם הזה כדי לגרום לגויים שהם ירצו בדיוק מה שיש לנו, כדי להביא אותם מתחת לאותה סמכות של אלוהים. לכן כתוב פה שוב בפסוק ז', כי מי גוי גדול אשר לו אלוהים קרובים אליו, כהשם אלוהינו בכל קראנו אליו. ומי גוי גדול, פסוק הבא, פסוק 8, ומי גוי גדול אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים בכל התורה הזאת. לכן רואים חוקים ומשפטים צדיקים, זאת אומרת, וכולם מסכימים, רואים את המילה צדיק. צדיק זה המילה הזאת קשורה למלכות השם. ואם אנחנו רוצים להעיד לאנשים על מלכות השם ויש לנו את התפקיד הזה, מישהו
שמקיים מצווה, מישהו שחי בעולם הזה לפי המשפטים והחוקים הללו, כמו שכתוב כאן, חוקים ומשפטים צדיקים שנמצאים בכל התורה הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום. ומשהו מאוד יפה כתוב בסוף הפסוק, כתוב אשר נותן לפניכם היום. ולפי הפרשנים מאוד מאוד משמעותי, יש מילה נוספת. לא רק כתוב אני נותן לכם, אבל כתוב אני נותן לפניכם. זאת אומרת, זה לפניי, אבל אני חייב להגיב. אני חייב לבוא כדי לקחת. זה בדיוק העניין. אנחנו צריכים לקבל את הסמכות של התורה בחיינו. זאת אומרת, להסכים. ולהסכים זה בעצם התוצאה מאמונה. לא רק כדי שכל יהיה טוב איתנו, אבל הנה הבסיס של תורה. אני רוצה את הברכה כדי בסופו של דבר עוד אנשים, אפילו הגויים, שגם כן הם יקבלו את הברכות. אותם ברכות שאני קיבלתי, גם אני רוצה שהם יקבלו. למה? זה עניין של מה? ואהבת לרעך כמוך. וזה לא רק בשביל יהודי ליהודי, אבל גם צריך להבין שהשם ברא את עם ישראל כדי לברך מי? לברך את העמים. ומה הבסיס של דבר הזה? כמו שאנחנו למדנו, את התורה. לכן שוב, מאוד פשוט להבין מהו העניין כאן. יש שתי אפשרויות. ללכת לפי האמת, ללכת עם הרצון לקיים מצווה על ידי ההדרכה שאנחנו נקבל על ידי אמונה מרוח הקודש. ואם אנחנו לא רוצים את זה, מה תהיה התוצאה? כמו שאנחנו למדנו, רק דבר אחד, עבודה זרה. ומהי התוצאה מעבודה זרה? כמו שקרה במקום בשם בעל פאור, מוות. השם שהוא ישמיד אלה שלא רוצה לציית לרצונו שלו. לכן להבין את תוכניתו של הקדוש ברוך הוא, מה שהוא מצפה מאותנו, זה לא קשה, זה מאוד פשוט. אבל מה הוא הדבר קשה? אם אני אעשה את זה, אם אתם תעשו את זה, זה בעצם הבסיס של תורה. מתי שאני מה? מתי שאני מקיים, מתי שאני מציית לרצונו של הקדוש ברוך הוא. זה בעצם אמונה אמיתי. נגמר הזמן שלי, עד השיעור הבא, תודה רבה לכם, שלום שלום. אנחנו מקווים שהתברכתם מהשיעור. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה. אם יש לכם שאלות או תרצו מידע נוסף, אפשר ליצור איתנו קשר בכתובת המופיעה על המסך. עד התוכנית הבאה, שאלו שלום ירושלים. תודה רבה ולהתראות.